כאשר החשמונאים ניצחו במלחמות כנגד היוונים והגיעו לבית המקדש כדי להחזיר את כל עבודת בית המקדש למקומה, לא מצאו שמן טהור להדליק את המנורה. ואז מתוך העבודה שפינו את ההריסות שהיו בבית המקדש כתוצאה מהמלחמות, מצאו פח קטן של שמן שחתום בחותמו של כהן גדול. מהפח הזה, שהיה מספיק להדליק את המנורה יום אחד, נעשה הנס הידוע של חנוכה, ומהפח הזה דלקה המנורה 8 ימים. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שנרמז יסוד מאוד מאוד גדול בעניין הזה של הפח אחד של השמן שחתום בחתומו של כהן גדול. כי היוונים תימו את כל השמנים. היוונים שתימו את כל השמנים זה התאומה שנכנסה לתוכנו, מהכפירה, מהתרבויות הזרות, מהתאוות של העולם הזה. אבל כל עוד יהודי הוא יהודי, וזוכר שהוא יהודי ורוצה להיות יהודי, זה סוד הפח אחד של שמן שחתום בחותמו של כהן גדול. וכמו שנעשה הנס של הדלקת המנורה על ידי פח אחד של שמן, כך כל עוד אנחנו מחזיקים ברצון ובמחשבה ואנחנו זוכרים שאנחנו יהודים ואנחנו בני מלכים, על ידי זה, על ידי הפח הקטן הזה של הזיכרון והרצון, מאיר אור גדול ונעשה לנו ניסים גדולים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.